לפעמים האדם עומד לפני ניסיון והוא מרגיש שהניסיון גדול ממנו, אין לו כוח להתמודד עם הניסיון. לפני כמה זמן התקשר אליי מישהו ואמר לי, תראה, יש לי ניסיונות ואני מרגיש שאני לא יכול להתמודד איתם. הוא היה בצער גדול, הוא דיבר מתוך צער מאוד מאוד גדול על הניסיונות שעוברים עליו, ושהוא מרגיש שהוא לא יכול לעמוד בהם. הוא לא רוצה, הוא רוצה לעמוד בניסיונות, הוא רוצה לעשות רצון השם, רק הוא מרגיש שזה יותר חזק ממנו. והרגשתי בקולו את הצער העמוק. אמרתי לו, תראה, אני אתן לך עצה. תגיד לקדוש ברוך הוא שיגיד לסמך מהם שאם הוא יפיל אותך זה לא ישתלם לו. למה לא ישתלם לו? כי אתה בוודאי תחזור בתשובה, ועל ידי שאתה תעשה תשובה אתה תעלה למקום יותר גבוה ממה שאתה עכשיו, ושיסביר לסמך מהם שבעצם אם הוא יפיל אותך אז זה לרעתו, כי הוא לא רוצה שיהודי יעלה, הוא רוצה שיהודי ירד. ואז שיסביר לסמך מהם, זה לא משתלם להפיל אותך. אז אמר לי, מותר לי להגיד את זה לקדוש ברוך הוא? אמרתי לו, ודאי. דוד המלך היה, כתוב בזוהר הקדוש, מלכה בתחן הווה. ככה הזוהר אומר, מלך מספר בדיחות על דוד המלך, אומר הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, למי דוד המלך סיפר בדיחות? היה מספר בדיחות לקדוש ברוך הוא. והיה עושה על ידי שעשועים ותיקונים נפלאים מאוד מאוד למעלה למעלה. אחד הבדיחות שדוד המלך אמר, אומר הזוהר הקדוש, שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, היה ביני ובינך ויכוח אם אני אעמוד בניסיון בנושא של בת שבע או לא. אחרי שנגמר הוויכוח, חשבתי לעצמי, כך אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא, חשבתי לעצמי, אם אני אעמוד בניסיון, מה יגידו? שהיה ויכוח ביני לבינך, ואני צדקתי בוויכוח. אז אמר, דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, זה חילול השם, שבוויכוח ביני ובינך, אני צודק ואתה לכאורה טעית. אז למען תצדק בדבריך, חטאתי. אומר הזוהר הקדוש, על ידי זה דוד המלך המתיק את כל הדינים מעליו. לכן, אם האדם רואה שמתגבר עליו היצר רע, לספר את הבדיחה הזאת. להגיד לקדוש ברוך הוא, לך תגיד לסמך מהם שלא משתלם לו. כי אני, גם אם הוא יצליח להפיל אותי, אני בוודאי אעשה תשובה. על ידי תשובה אני אעלה למקום יותר גבוה, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. משתלם לו להשאיר אותי צדיק גמור. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.